קצת פרוגרם. קודם הייתי עושה אימונים יותר ארוכים, אבל הייתי עושה עבודה על זוויות, ובעצם לא מגביר את התרגילים עצמם, רק בונה שהתרגילים יראו יפה. גם רואים את זה עוד אפילו באימון של שבוע שעבר, שבעיקר עובד על זוויות. השבוע הרגשתי קודם כל ביום שישי, זאת אומרת יום אחרי הצילומים האחרונים, שהצירות שלו ממש חזקות, עשו יותר חזקות ממה שראית עכשיו, ואז הפסקתי איתם, השבוע לא עבדתי על הצירות כמעט. כאילו נגעתי בהם בכל אימון ממש מעט, 2-3 הצירות, אבל פשוט עשה הצירות ממש חזקות ביום שישי, ירד יותר עמוק אפילו מהיום. ואז הפסקתי לעבוד עליהם. השבוע עבדתי על, על הגברות מהירות ועטות מהירות, סדר בקאנטר. עוד פעם עבדתי על עניין שהוא מרים את הצוואר ברמה לליד ימין בעיקר. כבר לא עושה את זה, ממש מעט, כאילו ממש בקושי לא רואים את זה. ועבדתי על ההגברה והעטה, אתמול הרגשתי...